שלום אנשים, מה קורה? זה סיפור די קצת ארוך, כן. היה לי JBL, אתם זוכרים את הסרטון הקודם? כן. היה לי JBL ופתחתי אותם. עשיתי סרטון ופתחתי אותם. אחרי שפתחתי אותם, נכון, הראיתי לכם אותם בסרטון, ראיתם אותם. אחרי זה כמה דקות, פתאום אני רואה את זה. הלכנו לבאג, ואז הם בדקו את זה במעבדה, לראות אם זה שבור, עשו את זה בפיזי, שהם משכו את זה, או ישבו על זה, או כל מיני אופציות, או דברים. ואז הם בדקו את זה, והם ראו שככה פתחתי את זה, ואז זה ככה היה. שזה לא עשינו את זה פיזית. אז נתנו לנו את ה-500 שקלים, היינו יכולים לקנות משהו אחר, אבל לא היה להם ביטס שם בחנות, אז אנחנו לחנות אחרת, ואבא שלי עוד הוסיף 250 שקל בשביל זה, ואנחנו נתחיל לפתוח. בואו נראה, זה נפתח כמובן ככה. בואו ננסה לפתוח את זה בשביל שלא יהיה. הללויה. הביץ, אתם יכולים לראות מקרוב את הסימן של הביץ. רגע, אתם רואים מפה, לא? הנה, כן, את הסימן של הביץ. זה ביץ, זה טאץ'. אוקיי, ואז אנחנו פותחים. הנה הביץ שלנו. רגע, לא הראיתי לכם את הקופסה. יש פה עוד כל מיני דברים, הדרכות, כל מיני אלה שלא יודעים, כל מיני דברים. אני אכוון את המצלמה ליותר גבוה. אוקיי, עכשיו אתם רואים יותר דבר. הנה כל הדברים והכבל והנה האוזניות. אוקיי, אחרי שפתחנו את האוזניות, הנה האוזניות שלנו. הנה האוזניות, כמובן חברים, סוף קיבלנו אוזניות אחרי המון סיפור ארוך מהאוזניות. הם כאן. הם כאלה מקפלות, אתם רואים, עושים רעש של מקפלות. הנה הן מקפלות ונפתחות. הם ממש נותמים את האוזניים. אני לא שומע כלום כי אחרי שסיימנו עם הביץ, נעבור לדבר השני. יש פה את זה. להראות לכם יותר מקרוב. הנה, מפה אתם קוטלים את זה כזה. זה המעמד שזה עומד בזה. הנה זה. הנה. אז יש פה כזה ידית, אם אתם רואים אותה או לא. קשה לראות, יצמצו קצת. יש כאן איזה ידית שבה אני כזה מושך רגע. ידית מצלגת. הנה, בה אני מושך. אוקיי, ויש לנו פה את זה. רגע. יש לנו פה את זה. בואו נוציא את החוטים. את הפלסטיק הזה. הנה החוט. זה לא אלחוטי. היה לי JBL אלחוטיים, אבל עדיף ביץ. לא, כאילו, זה יותר טוב עם זה. יש פה מדבקה. ואת זה מעניין מה יש כאן. דבק. יופי. ויש פה את כל הכספים. יש פה את זה, זה כמו להעביר סופרגול. מה זה פה? מה זה? בנחת אומרת שהכל היה סתם. זה כן אמרתי, כן, כל ההוראות, כן. אוקיי, בוא נחזיר את זה במקום. ואכן, חברים, כן ובכן, כן. אחרי לפתוח את האוזניות עם סיפור ארוך, סוף, באמת סוף. אז הנה האוזניות שלנו, חברים. הנה ביטס גו. זה ביטס סולו 2 החדשות. כתוב על הקופסה אפילו.
אתם לא מאמינים לי? הנה זה. כתוב פה ביט סולו, רגע אם אתם רואים, זה מתחיל מפה, אתם רואים הפוך, ביט סולו 2, יש פה את ה-2, אתם רואים 2? אתם קולטים את ה-2? הנה רואים את ה-2? 2 די מוזר והפוך. בשבילכם הפוך, לא בשבילי. אז כן, חברים, זה האוזניות, ונתראה בסרטון הבא. ביי.